הצינור. אני מסמן אותו. נכון, הצינור הוא מהצד, תסתכלו במקביל בחוץ, תוכלו לראות מין מחסנצ'יק כזה, שם עמד המנוע. הדלת ממתכת, אטומה. אם אתם, בוא נתחיל עם הראשון שבעצם מגרה אתכם, כי אמרתי לכם, אתם רואים שם, רואים בקצה את המבנה המשונה הזה? מבנה משונה על שתי קוביות קטנות, עמדנו שם. התאורה היא חלשה בגלל האופיר, ואמרנו, תסתכלו, הרעות, אמרנו, תסתכלו דרך השער שנוצר, ואז תראו את הכיפה, ואומר לנו ויקטור ויטולקין, תביאו על הכיפה, זה חשוב לי. מה שיש כאן זה בעצם ויקטור ויטולקין בעיצוב הזיכרון שלו ובספר הזה. חלום חלמתי, מאת יצחק קצנלסון. חלום חלמתי, נורא מאוד. אין עמי, עמי אינו עוד. בצעקה קמתי, אהה, אשר חלמתי, בא לי, בא. אל ברמה אקררתת. על מה ולמה עמי מת? על מה ולמה מת לשווא? לא במלחמה, לא בקרב. נערים, זקנים, גם נשים וטף, כבר אינם, ספקו כף. כה הפך ביגוני, גם יום, גם ליל, על מה ריבוני?